אנחנו נפתור שאלה עכשיו שמתאימה, למצוא את פרמטר. מתאימה לאמצע יוד, ככה, בערך אמצע יוד, תחילת יוד א', זה שאלות שאני לוקח מהבגרות, או סעיפים מהבגרות, במקרה הזה, ועושה להם עיבוד ככה שתאימו לכיתה יוד או משהו, אני משנה. זה משהו, שאלה שקשורה לאינטגרלים, אז הוצאתי את הקטע של אינטגרלים, והשאלה מאוד יפה. כן, אז הקישור שלה נמצא למטה, וזה ככה, אני ככה לסקיצה, אז אם אני אדלג. הישר, y שווה מינוס kx ועוד 8k, k זה פרמטר גדול מ-0. אינו חותך את גרף הפונקציה fx, זה גרף הפונקציה fx. נתון כי השטח הכלוא בין גרף הפונקציה fx, ציר ה-x, והישרים x שווה 4, x שווה 8, שווה ל-6. אז בואו נתאפס רגע על זה. נתון כי השטח, בואו נזהה את השטח הזה, מי זה השטח הזה? נתון כי השטח הכלוא בין גרף הפונקציה fx, ציר ה-x, והישרים x שווה 4 ו-x שווה 8, זה x שווה 4 ו-x שווה 8, שווה ל-6, כלומר השטח הזה. אז שלב ראשון בשאלה לזהות את השטח, והוא שווה ל-6. שווה ל-6. הישר אינו חותך את גרף הפונקציה fx, ואיך זה הולך? הישר מחלק את השטח לשני שטחים שווים. אז יש לנו את הישר הזה, k גדול מ-0, ולכן זה מינוס k, המקדם של x, זה אומר שזה ישר יורד, השיפוע הוא שלילי. הישר יורד, אז איך שהוא עובר פה? מה אומרים לנו? שהוא לא חותך את הפונקציה fx. אל תעביר אותו ככה, או ככה, או כל דרך אחרת, הוא לא חותך את הגרף של הפונקציה fx. אבל מה? הוא מחלק את השטח הזה, שזהינו מזה השטח, לשני שטחים שווים. איפה שהוא עובר, אני לא יודע איפה הוא עובר. בסדר? איפה שהוא עובר, אתם רואים, לא חותך את fx, עובר איכשהו ומחלק לשני שטחים שווים. בסדר? שני שטחים שווים. זה וזה. ואז אומרים לנו, מצאת k. בואו נראה רגע. בואו נראה רגע. אני נקה פה. תסתכלו. אני רוצה לראות את הנקודה הזו, מה השיעורים שלה. אז אני יודע שהנקודה הזו נמצאת על הישר שלנו, ושיעור ה-x שלה, שיעור ה-x שלה זה 4. אז אני אציב פה במשוואת הישר ואני אקבל את שיעור ה-y שלה. עוד פעם, אני מוצא את הנקודה הזו, ה-x שלה זה 4, כי היא נמצאת על הישר, x שווה 4, אני רוצה למצוא את ה-y, אז אני אציב את זה בישר. y שווה מינוס k כפול 4 ועוד 8k. זה מינוס 4k ועוד 8k זה 4k. 4K. אז הנה מצאנו את שיעור הנקודה הזו. איפה הוא חותך את הישר x שווה 4. בואו נראה איפה הוא חותך. אני סתם העברתי פה, כי אני לא יודע בדיוק איפה הוא עובר. אני אפילו אמחק את זה. אבל אני אחפש באיזה נקודה הוא חותך את הישר הזה. הנקודה פה, ה-x שלה זה 8. אז בואו נמצא את ה-y. x 8 נציב. יש נקודה על הישר, הישר עובר ככה, שה-x שלה זה 8. אז בואו נציב ונראה מה ה-y. יוצא מינוס k כפול 8 ועוד 8k. זה מינוס 8k ועוד 8k זה 0. אז הוא עובר בנקודה 8-0. וזה במקרה שאני עברתי את זה קודם. אוקיי. עכשיו אתם זוכרים שאמרו שהישר הזה מחלק את השטח לשני שטחים שווים. כלומר השטח הזה שווה לשטח הזה. זה שווה לזה. אמרו לנו שהשטח הזה שווה 6. כל השטח שהיה פה. אז השטח הזה 3, והשטח הזה גם 3. עכשיו, שימו לב שיש לנו פה בעצם משולש. משולש ישר זווית. הניצב הזה, הגודל שלו מ-8 עד 4, מ-4 עד 8, זה 4 יחידות. והניצב השני, איך מודדים אותו? לפי ה-Y. הניצב השני זה 4K. עכשיו נוכל לבטא את שטח המשולש הזה. איך? ניצב כפול ניצב חלקי 2. 4K כפול 4 חלקי 2 זה שטח המשולש. אבל אמרו, ואני יודע ששטח המשולש הזה שווה ל-3. אז אני אשווה ל-3. 4 כפול 4, 16 חלקי 2 זה 8. אז יש לנו 8K שווה 3. K שווה 3 שמיניות.
זהו, זה הפתרון לשאלה הזו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.